וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור. אישה כי תזריע וילדה זכר וטמאה שבעת ימים כי מנידת דבותה תטמא וביום השמיני ימול בשר עורלתו ושלושים יום ושלושת ימים תשב בדמי טהורה בכל קודש לא תיגע ואל המקדש לא תבוא עד מלות ימי טהורה וימנה חווה תלד וטמאה שבועיים כנידתה ושישים יום וששת ימים תשב על דמי טהורה ובמלות ימי טהורה לבן או לבת تَوِي <applause> كَوَسْ بِنْ شَنَتُهُ لِعُولَهُ وَبِنْ يُنَاءُهُ لِحَطَاتِ أَلْبَتَحْ أَوْ أَلْمُعَدْ أَلْهَا كُهَنْ وَهِقْرِبُوا لِفْنِ أَدُنَايْ وَخِبَّرْ عَلَيْهَا وَطَهَرَ مِمْ مِقُورْ دَمَيْهَا زَوْتْ تُرَاتَ לזכר או לנקבה, ואם לא תמצא ידה, דסה, ולקחה שתתורים, או שני בני יונה, אחד לעולה ואחד לחטאת, וכיפר עליה הכהן וטהרה, וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור אדם. כי יהיה ועור בשרו שאת או ספחת או בהרת והיה ועור בשרו לנרע צרעת והוא בא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים וראה הכהן את הנרע בעור הבשר ושיער בנרע הפך לבן, ומראה הנרע עמוק מעור בשרו, נרע צרעת הוא, וראה הוא הכהן, וטימא אותו, ואם בהרת לבנה היא, בעור בשרו, ועמוק, אין מראה מן העור. וסערה לא הפך לבן, והסגיר הכהן את הנרע שבעת ימים, וראה הוא הכהן ביום השביעי, והנה הנרע עמד בעיניו, לא פסה הנרע בעור, והסגירו הכהן שבעת ימים שנית. וראה הכהן אותו ביום השביעי שנית והנה כהה הנרע, ולא פסה הנרע בעור, וטהרו הכהן, מספחת היא, וכיבס ברדיו וטהר, ועם פסות תפסיה המספחת בעור, אחרי הראותו אל הכהן לטהורתו ונראה שנית אל הכהן וראה. והנה פסתה המספחת בעור, וטמאו הכהן, צרעת היא, נרע צרעת, כי תהיה באדם, והוא בא אל הכהן, וראה הכהן, והנה שאת לבנה בעור. وهي هفخا سعر لبان ومحيات بسا حي بس ات نوشنت هي بعور بسرو وتمئو هكوهن لو يسجرنو كي تمهو بين بروح تفراح بعور وخيستها هات ات كل عور هنغا

ולא הפך לבן טהור הוא, וביום הראות בו, בשר חי יטמא, וראה הכהן את הבשר החי וטמאו, הבשר החי טמאו, צרעתו, אוכי ישוב, הבשר החי ונהפך ללבן.

ובשר כי יהיה בו ועורו שיחין ונרפא והיה במקום השחין, שאת לבנה ובהרת לבנה אדמדמת ונראה אל הכהן וראה הכהן והנה מראה השפר מן העור Usara hafahla van vetime o hakohen. נרע צרעת היא בשיחין פרחה, ואם יראינה הכהן, והנה אין בה שיער לבן, ושפלה איננה מן העור, והיא חיהה, והסגירו הכהן שבעת ימים, ואם פסו תפסה בעור, ותמא הכהן. אותו נרע היא, ואם תחתיה תעמוד הבהרת, לא פסתה, צרבת השחין היא, וטיהרו הכהן. או בשר, כי יהיה ועורו מחוות אש, והייתה מחיית המחווה.

عموق منها عور ترعت هي بمخوى صراحه وتيماءه كهن نغى ترعت هي وئم يرئ انها كهن ان بابهرت سعغ لوان وشفلا اننا منها عور وهي خها והסגירו הכהן שבעת ימים, וראהו הכהן ביום השביעי, אם פסו תפסה בעור, וטימא הכהן אותו נרצה רעת היא, ואם תחתיה. תעמוד הבהרת, לא פסטה ועור, והיא כה שאת המחווה היא, ותיהרו הכהן כי צרבת המחווה היא. ואיש או אישה, כי יהיה בו נרע, בראש או בזקן, וראה הכהן את הנרע, והנה מראהו עמוק מן העור, ובו שיער צהוב דק, וטמא אותו הכהן, נתק הוא צרעת הראש. או הזקן הוא, וכי יראה הכהן את נרע הנתק. وهنا إن يوجد مرأه عموك من العور وسعر شحور لا يوجد فيه وهسجير الكهنة نرى النتق شبعة يمين ورأى الكهنة نرى بيوم الشبعي وهنا لفص النتق ולא יבוא שיער צהוב, ומראה הנתק אין עמוק מן העור, והתגלח, ואת הנתק לא יגלח. והסגיר הכהן את הנתק שבעת ימים שנית, וראה הכהן את הנתק ביום השביעי, והנה...

אחרי טהרתו וראה הוא הכהן והנה פסע הנתק בעור לא יבקר הכהן לסער הצהוב טמא הוא ואם בעיניו עמד הנתק ושער שחור צמח בו, נרפא הנתק טהור הוא, וטהרו הכהן, ואיש או אישה, כי יהיה ועור בשרם בהרות, בהרות לבנות, וראה הכהן, והנה ועור בשרם, בהרות כהות לבנות, בוהק הוא, פרח בעור. טהור ואיש כי ימרט ראשו, קרח הוא, טהור הוא. ואם מפאת פניו ימרט ראשו, גיבח הוא, טהור הוא. וכי יהיה בקרחת או בגבחת

طمئ يطمئن هكوهن بغشو نغعو وهاتسارو واع أشغ بو هنغع بغداف يهيو فروميم وغشو يهي فروع وعال يعطي وطمئ طمي يقرأ كل يمي אשר הנר עבו יטמט מהו בדד ישב מחוץ למחנה מושבו והברד כי יהיה בו נר הצרעת בורד צמר או בברד פשתים או בשתי או בערב לפשתים ולצמר או בעור או בכל מלאכת עור, והיה הנרע ירקרק, ולמדם בברד, ובעור, ובשתי, ובערב, או, או בכל כלי עור, נרע צרעת הוא, והוראה את הכהן, וראה הכהן את הנרע. והסגיר את הנרע שבעת ימים, וראה את הנרע ביום השביעי. כי פסה הנרע בבירת, ובשתי, ובערב, ובעור לכל אשר יעשה העור למלאכה. צרעת ממארת הנרע טמא ושרף את הברד או את השתי, או את הערב בצמר, או בפשתים, או את כל כלי העור אשר יהיה בו הנרע, כי צרעת ממארת היא, באש תשרף ואם יראה הכהן, והנה לא פסה הנרע בברד, או בשתי, או בערב, או בכל כלי עור, וציווה הכהן, וכיבסו את אשר בו הנרע, והסגירו שבעת ימים שנית.

أو في غبعته فيم رأى هكohen فينه كهان نقع أحراه كبيس أوتو فيقرع أوتو من هب أو من هعر أو من هشتى أو من هعريف فيم ترى عود ببعيد או בשתי, או בערב, או ובכל כלי עור, פורחת היא, באש תשרפנו, את אשר בו הנרע והברד. או השתי, או הערב, או כל כלי העור, אשר תכבס, ושר מהם הנרע, וכובס שנית וטהר, זאת. תורת נרע צרעת, ורד הצמר, או הפשתים, או השתי, או הערב, או כל כלי עור לטהרו. Oh, let me oh. oh, oh.